עוד לפני התקציבית ולפני מה הפרקטיקה שננהג בה כדי לעשות את הדבר החשוב הזה, היא שהגיל הממוצע לחשיפה לפורנוגרפיה במדינת ישראל הוא 8. גיל החשיפה לפורנוגרפיה במדינת ישראל הוא 8. אני מבינה שיש כאלה שלא מתרגשים בשולחן הזה, אבל אני חושבת שזה מזעזע כל אדם, בין אם הוא הורה ובין אם לאו, בין אם הוא כבר היה הורה שילדיו בגרו ובין אם הוא עתיד להיות הורה. המחשבה שילדים בני 8 מקבלים את העולם הנורא הזה של פורנוגרפיה כחלק מתהליך הגדילה וההתפתחות שלהם, גדילה והתפתחות בריאה בעולם המיני שהיא דבר ברוך וראוי, גדילה והתפתחות ראויה של יחסים חברתיים בין בנים לבנות שזה דבר ברוך וראוי. אם מישהו חושב שחשיפה לפורנוגרפיה בגיל 8 היא תקינה, יתכבד ויתנגד לחוקים האלה. כיוון שלעניות דעתי, כמי שעל הצעת החוק שלה חתמו חברי כנסת מכל סיעות הבית, אני מבינה שנציגי הציבור באופן כללי מבינים את גודל הזוועה ואומרים אמירה ברורה, הדבר הזה צריך להיעצר. יש במדינת ישראל היום ליותר מ-70% מהילדים סמארטפון בכיתה א', ב', ג'. יותר מ-70% בילדים של החטיבה הצעירה מחזיקים סמארטפונים. למיעוט מהם יש איזושהי תוכנת סינון, למיעוט מהם. גם התוכנות החינמיות שאמורות החברות להציע לא מוצאות. עכשיו אין מה לבכות על החלב הזה. הוא לא רק לא נשפך, הם אפילו לא שמו אותו בכוס עדיין, והוכחנו את זה בדיונים הקודמים, כשחלק ממנכ"לי החברות שישבו בו בכלל לא ידעו שהם צריכים להציע סינון חינמי. אז אני חושבת ש... ברור לחלוטין, עמדתי יכולה להיות עמדתי האישית. אני חושבת שעמדתי ביחס לבגירים, או עמדתנו ביחס לבגירים, היא שונה מעמדת הציבור הרחב ושליחיו בכנסת, מאשר העמדה ביחס לקטינים. ואני שוב אגיד פה מה שאמרתי גם בדיונים הקודמים. כל הניסיון לטשטש את זה שהדבר הזה כבר קיים היום, זאת אומרת שכל מי שיש לו ממיר של טלוויזיה בבית לא מקבל אוטומטית אתרים, ערוצים פורנוגרפיים. אז אני מבינה שהכי טוב זה לטשטש את זה. אבל לא, מי שיש לו היום ממיר של טלוויזיה, עובדתית הוא לא מקבל ערוצים פורנוגרפיים כשהוא מדליק את הטלוויזיה.